בפרק הזה אנחנו נדבר על מינוף ולמה הוא מסוכן. פרק יחסית קצר, אבל מאוד מאוד חשוב. מינוף הוא בעצם כלי מאוד פופולרי בכל מיני תחומים בחיים, בפתיחת עסקים, בנדלן וגם במניות. עכשיו, הבעיה במינוף במניות הוא, קודם כל, מה זה בכלל מינוף? בואו ננסה להבין את זה, נשתיק פה את המחשב רגע. מינוף זה בגדול הלוואה. זאת אומרת, אני משקיע עם כסף שהוא לא שלי. וזה כבר יוצר פה איזשהו סיכון. עכשיו, יש פלטפורמות מסוימות שיאפשרו לכם להתמנף פי 2, פי 3, פי 10, ולפי דעתי בפלטפורמות יותר מפוקפקות אולי תוכלו להתמנף אפילו עד פי 100. זאת אומרת שאתם במצב הקל יותר להסברה, אם אתם מתמנפים פי 10, נגיד יש לכם 100 אלף שקל, כוח הקנייה שלכם יגדל פי 10, זאת אומרת אתם תוכלו לקנות מניות במיליון. כשהדברים ילכו לטובתכם, זה יהיה נהדר, אתם תרוויחו בעצם פי 10 יותר ממה שהייתם מרוויחים אם הייתם משקיעים רק את הכסף שלכם. הבעיה היא כשהדברים ילכו לרעתכם, אז אתם יכולים למחוק את תיק ההשקעות שלכם מהר מאוד, כי במקרה של מינוף פי 10, מספיק שהמניות ייפלו רק ב10% ותיק ההשקעות שלכם מת. בנוסף, כשאתם עם מינוף, אתם בעצם לוקחים הלוואה, ועל הלוואה משלמים ריבית. ככל שהעסקה שלכם יותר ארוכה, ככה אתם בעצם לוקחים את ההלוואה לפרק זמן ארוך יותר, ואתם משלמים יותר ריביות, ככה שפסיכולוגית פה לא משתלם לכם כל כך להיות משקיעים לטווח ארוך. אלא אם כן אתם ממש ממש טוב יודעים מה אתם עושים. אני מניח שהגופים המקצועיים, קרנות גידור וכאלה, מנהלי השקעות מקצועיים יודעים מה הם עושים, הם כן משתמשים במינוף, זה כלי שהוא קיים, אבל אם אתם בתחילת הדרך, אתם צופים בסרטונים מהסוג הזה, אני ממליץ לכם להשקיע אך ורק את מה שאתם כביכול יכולים להפסיד. אתם לא אמורים להפסיד כלום אם אתם מתנהלים בצורה נכונה בשוק ההון לאורך שנים. יהיו תקופות טובות יותר, יהיו תקופות טובות פחות, אבל בגדול אתם אמורים להיות רווחיים אם הכלכלה באמת תמשיך לצמוח ואנחנו לא נושמד על ידי איזו פצצה גרעינית או על ידי בינה מלאכותית או משהו כזה, אז הכל יהיה בסדר ואתם אמורים כן להרוויח עם השנים, שוב פעם יותר פעם פחות. תשקיעו רק את מה שהוא שלכם עד שיש לכם ניסיון מאוד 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 גדול בתחום, ואז כבר אפשר אולי לדבר אחרת, וגם במקרה הזה לא להתמנף פי 2, פי 3, פי 4, כי אז הדברים יכולים להיגמר רע מאוד ואת הכסף קשה מאוד להחזיר. אומרים שחוק מספר 1 אל תפסיד כסף, חוק מספר 2 אל תשכח את חוק מספר 1. כלומר, הפסדים קשה מאוד אחרי זה להחזיר אותם. אז תהיו אחראים עם ההשקעות שלכם. אני אומר לכם את זה בתור אחד שהיו לו גם הצלחות וגם נפילות מאוד מאוד גדולות. אם הייתי יותר חכם ופחות פזיז, הייתי יכול להיות היום במצב הרבה הרבה יותר טוב. אז תדעו ללמוד גם על טעויות של מישהו אחר. בואו נעבור לפרק הבא.